سأل شيلة سألوها في بيت نسيت האם אורח אישה ששנתה את מינה לגבר יכולה להיכנס לעזרת גברים ואם במצב הפוך צריך אותו גבר ששינה מינו להניח תפילין ולקיים מצוות של גברים קודם כל אסור לשנות מין א', מדין לא ילבש, אין לך לא ילבש גדול מזה. וגם מדין, כיוון שזה כרוך בניתוח, אסור להשתמש ברפואה, זה דבר שאינו רפואי. שנאמר, רבו ירפא, מכאן שניתנה רשות לרופא לרפא. למה צריך רשות? הרי זה מצווה גדולה. רמב"ן, ספר תורת האדם, שער הסכנה, כי טיפול רפואי יש בו סיכון מסוים. אז תאמר, מה לי לצרה הזאת? שב אל תעשה עדיף. לא? ניתנה רשות לרופא לרפא, אבל בתנאי שזה לרפא. אבל אם זה לא כדי לרפא, אלא מטרה אחרת, אסור להשתמש ברפואה. גם כדורים, קל וחומר, ניתוח. אם כן, שתי סיבות. עכשיו, אם אדם עושה שינוי מין, זה לא מועיל. לפי ההלכה, הוא נשאר מה שהיה קודם. כלומר, האישה הזאת שהפכה לגבר, היא אישה. היא לא יכולה להיכנס לעזרת גברים. לקבל עלייה לתורה וכן הלאה. כי היא עדיין אישה. וגבר ששינה מינו לאישה, האם הוא צריך להניח תפילין? כן, כי הוא גבר. אז הוא צריך. כן. האם חוץ מהחטא הוא עשה, הוא גם מצווה עכשיו לחזור למין שלו? בוודאי. מי שעשה עבירה, חייב לעשות תשובה. צריך לעשות תשובה. חרטה, עזיבת החטא, עזיבת החטא. קבלה לאהבה. בשביל דבר כזה, מותר לעשות ניתוח. זה לא קל לחזור. צריך לדעת, זה לא פשוט. ילדים קטנים, עושים להם ניתוח, אחר כך מצטערים, אבוד. אבל זה לא הנושא שלנו. כן. אם יש מה? ניתוח פלסטי זה מותר כי אדם שהוא מכוער זה גורם לו סבל. סבל גופני, סבל נפשי. אז לא לעשות ניתוח אסתטי כדי להיות יותר יפה. אבל אם הוא מכוער, מותר. שבת, נון עמוד ב', תוספות. אדם שיש לו פצעים בפנים, איך קוראים לזה? חדשקונים, פצעים בפנים. מותר לו לטפל בהם. אבל אדם מטפח יופי. לא, אני מסלק כיעור, כי הוא מתבייש שיש לו, או יש שלב חסכונים, גם לא עובר עלו ילבש. טיפול וטיפוח בגוף האדם
האיש כל כך לא ילבש. אפילו כתוב בשולחן ערוך, מסתכל בראי, עד כדי כך. נחזור לענייננו. כן? אם יש לו אף ארוך והוא מאוד מתבייש וסובל, זה בסדר. הרפואה, הגדרה הלכתית, היא כפולה. להציל ממחלה ולהציל מסבל. אדם הוא סובל, אין שום מחלה. נותר לקחת אספירין, כי הוא סובל. אבל בי שלא יקרה לו כלום. עכשיו, מי ששינה מין, האם מותר לו לגעת? האיש שהפך לאישה, הוא צריך לשמור על כל הרחקות מנשים, כי באמת הוא איש. הוא גם צריך לשמור על כל ההרחקות מנשים. לא, מגברים, כי הוא נראה אישה. ואז זה מגרה, כיוון שהוא נראה אישה. אז הוא תקוע, הוא לא יכול לא זה ולא זה. כמובן, הוא לא שואל שאלות, אבל יש ששואלים שאלות. הם דתיים, ועשו את זה. לא יודע מי התיר להם. בחורה אומרת לי, לא זוכר בחורה. בחור הפך לבחורה. עם מי אני אגור? סטודנטים, דירת חדר. היא לא יכולה עם גבר, כי היא אישה. היא לא יכולה עם אישה, כי זה גירוי. היא לא יכולה חדר פרטי, אין לה כסף. אני יודע מה. זוכר פעם בא אחד לשאול אותי שאלה כזאת. אז הוא הקדים. אני יודע שיש לי בעיה עם ההלכה. ניסוח מעניין. יש בעיות בחיים, לא? אז יש לו בעיה עם ההלכה, חיים עם בעיה. האם מותר לשני בחורים לגור באותו חדר? כן, שולחן ערוך. לא נחשדו על משכב זכור. יהודים, גויים נחשדו. אבל אם הם עם נטיות הפוכות, גבר וגבר, עם נטיות הפוכות, ודאי הם נחשדו על משכב זכור. קל וחומר, אחד הפך לאישה ואישה הפכה לאיש, ודאי שהם חשודים על משכב זכור, או משכב נקבה. משכב זכור חייב מיטה, משכב נקבה לא חייב מיטה, אבל זה איסור דאורייתא. שולחן ערוך, אבן העזר, כף, בית. זה נקרא נשים מסוללות. לא יודע, נשים מסוללות. מה המקור בתורה? ביור הגרא, כמעשה ארץ מצרים. מביא דברי חז"ל. במצרים, איש יתחתן עם אישה, איש יתחתן עם איש, איש יתחתן עם כמה נשים, אישה עם כמה גברים, אנדר לא מוסי הגמורה. לכן זה אסור. אז יש בזה, נחשדו, ואיך? אז יש אנשים, הם אומרים, נכון, יש לי נטיות הפוכות, ואני גר עם בן אדם, עם איש כמוני, אבל אנחנו לא עושים ככה. כן.
בעיה של... לגבי אנשים, אין גם בעיה של בעיות התרועה כאלה ואחר? בעיה של... ודתור. אמרתי שכן. אמרתי, הוא מגרה, אז יש בעיה לגעת ולא תתור. אני לא יודע, לא תתורו, הכוונה שיש בראש מחשבות של עבירה. אני עושה עבירה במעשה, אני עושה עבירה בדיבור, אני עושה עבירה במחשבה. זה נקרא לא תתורו. זה לא חייב להיות. אבל משנה, היא צריכה להתרחק. כן? זה מה ששאלו קודם. קודם אמרנו לא ילבש. עכשיו, מי שאוף ארוך, אם הוא סובל מזה, הוא סובל, סובל, סובל. הוא סובל מבושה תמידית. דיברו איתו, הסבירו לו שגם הקדוש ברוך הוא ערך אפיים. אבל זה לא משכנע אותו. מה נעשה? יש לו ייסורים. קל וחומר בחורה. היא לא מוצאת שידוך. כי הבחורים חסר להם בורג. מחפשים בחורה יפה. כמו שאמרה לי שטחנית. תלמידי ישיבות דורשים בחורה יפה. מה, הם לא למדו שקר אכן נבל היופי? לא, זה לא בתוכנית הלימודים. אז הבחורה הזאת מסכנה, היא לא מצליחה להתחתן, אז היא באמת סובלת. אפשר להקל, כי הוא לא, גם אם השני ינסה, הוא לא יסכים. אלא אם כן, יש לו תלות בשני, כי הוא המורה שלו, הרב שלו, המעסיק שלו, יחסי תלות. אז הוא נכנע, פחד, לזרוקו אותו מן העבודה. או דברים כאלה. אבל אם לא, לא חוששים. אבל השני, הוא לא יכול. לא, בחור טוב. הוא לא עושה שום עבירה. אבל יש לו נטיות הפוכות. הוא לא עושה שום עבירה. הוא שואל אותי, אני יכול לישון באותו חדר עם מישהו? לא. אחד שואל אותי כל שבועיים, האם אני יכול לבוא למסיבה? עם חברים. הוא שואל הרבה שאלות. הוא יחור ירי שמיים. הוא לא חוטא, הוא מתגבר ליצר. והוא לא רוצה להתגרות. אז מה לעשות? טוב. דברים כאלה הם יותר קלים. אבל אם הוא גר באותו חדר, זה כבר גירוי גדול. או לא תטור, כמו שאני אומר. כן? בצבא, מי ששינה מין, נותנים לו מגורים לחוד. כלומר, בחורה שהפכה לחייל, היא גרה במגורי החיילים, בחדר פרטי, עם שעות פרטיות למקלחת. קוראים לזה משיגי. נפלו על הראש. כביכול. אנשים כאלה שכביכול שינו את המין, מה היחס אליהם? מה היחס אליהם? אתה שואל האם לומר לו שלום. נו, בוודאי, זאת הייתה השאלה. האם יכול להיכנס לעזרת גברים? תשובה, לא. היא לא יכולה להיכנס. אומרים לה גברת,
בבקשה, תצאי. לא אדוני, גברת. מה? לא, כי אמרנו קודם, היא מגרה את האנשים, היא משגעת את האנשים. אסור לשגע אנשים. אז אמרתי קודם, היא תקועה באמצע. היא דתייה. למה היא עשתה את זה? זה לא שאלה. הבאתי דוגמה של הבחורה הזאת, היא מדהירה. זו אותה שאלה. זה יכול להיות שאם לא ייתנו לה להיכנס לבית הכנסת, היא יכולה להגיש משפט. כי על פי החוק, כל אחד בוחר מה הוא. גם בלי ניתוח. גם אם הוא הולך עם זקן, הוא יכול לומר, אני אישה. אחד, הוא שומר. באישה, אומרת, יש גבר שנכנס לנו לשירותים ולמקלחות. פניתי אליו, אני לא גבר, אני אישה. אתה אישה? הנה החוק. כל אחד מחליט אם הוא איש או אישה. מטורפים על כל הראש. אומרים, מה לעשות? אני לא אתן לו להיכנס, יזרוק אותי מן העבודה. תשובה. הבנתם מה התשובה. מסכן. אתם מטורפים. מבחן ההלכתית, אם כן, המין לא משתנה, אבל דיני ריחוק, יש, בגלל הגירוי. כל הדורות זה היה קיים. אבל לא עשו מזה אידיאולוגיה. אז אדם הוא חוטא. אני מכיר הרבה חוטאים. הוא אומר, אני מתגבר, מתגבר. נכשל. אני עושה תשובה, נכשל. הוא נכשל. אני הולך לחוג תמיכה פעמיים בשבוע, נכשל. אחד אמר לי, אחרי כמה שנים שהתגברתי, נכשלתי. הלכתי לים, קפצתי לים להתאבד. סירת דייגים החזירה אותי. אבל הוא לא עושה מזה אידיאל. הוא יודע שזה עבירה, אבל הוא נכשל בעבירה. יצר הרע. רוצה להתאבד. אומרים שעין הרע זה לא משהו מיסטי, אלא השפעה חברתית רעה. איך צריך להסביר את פירוש רש"י על פרק כ"א פסוק י"ד, דיבור המטריל ואת הילד, שהוא כותב, אף את הילד שם על שכמה, שהכניסה בו שרה עין רעה, ואחזתו חמה, ולא יכול ללך ברגליו. קודם כל, זה לא אני אומר, מי אני? רב קוק, אין היה, ברכות, כף, לגבי יוסף, עולה עין. ב', מי שרוצה להתעמק בסוגיה, כתבתי בפרק שלם על זה בספר שלי, על מידות טובות. איך זה נקרא? מלאכת בדרכה. פרק שלם. קנאה, הרבה פעמים עין הרע זה מובן של קנאה. בלעם, עין רעה, מה שאברהם אבינו, עין טוב. עכשיו, קנאה גורמת לנזקים. אם מקנאים בי, זה אוכל אותי. אני ניזוק. אני ניזוק נפשית.
ואני יודע, אני לא אוהב את זה. משדרים לי. ואז העמידות הגופנית נחלשת, חטף חום, החסדור חמה. האוויר מלא חיידקים. מיליארדים, מיליארדים של חיידקים. ויקטור פרנקל כתב ספר, לוגותרפיה, לא חשוב, יהודי, מחנה השמדה, אומר, חבר, קיבל הודעה שאשתו מתה, למחרת הוא מת. מאיך? מטיפוס. אבל לכולם היה טיפוס. אלא מי שיש לו בשביל מה לחיות, הוא מתגבר. מי שאין לו מה לחיות, הוא נשבר. אני רציתי לכתוב ספר, הייתי אוסף ניירות, רושם. בשביל זה חייתי. זה נקרא ספר שלו. אדם מחפש משמעות. אז, הכל מלא מחלות וחיידקים. אבל אם אדם יש לו רוח חזקה, זה גם עוזר להתגבר על המחלות. שני אנשים בבית חולים. אחד, בדיקות, אתה גמור. אחד, בדיקות, זה יסתדר. החליפו את הבדיקות. זה שהוא בריא, מת. וזה שהוא חולה, עברי. אז אנחנו רואים שיש השפעות. אז מי שמרגיש סנוי, וכמובן, אסור לסנוע, אבל במקרה של שרה אמנו, זה היה מוצדק. שפחתה, הכניסה שפחתה ושפחתה מתנהגת בצורה כזאת. אז יש תהליכים פסיכוסומטיים, פסיכונפש, סומטי, גוף. אחד רופא סיפר לי, בא בדואי, רופא בנגב, כואב לו. ראיתי, יש לו בעיה, תוספתן, נתח. נתתי לו פתק, בבית החולים. אני רואה אותו מרחוק, אוכל את הפתק. אמרתי לו, הוא אומר, זהו, הכאב הלך, אללה יברך אותך, ואת אשתך ואת ילדיך. הוא חשב, זה כזה קמר, אוכלים וזה. אומר רופא, אבל אחרי כמה שעות הוא כן הלך לבית החולים. זה לא. אז אנחנו יודעים שיש דבר כזה. יש אפילו ליצני בית חולים. איך זה נקרא? ליצנות רפואית. מצחיקים את החולה, וזה עוזר. מחקרים, רפואיים מדויקים, זה עוזר. קראתי בספר אחד שהוא מביא דוגמה מרומן בדיוני, דמיוני. שלחו חללית, תקלה וזה, התפוצצה, לא חזרה. אבל גדול. חללית שנייה, גם תקלה וזה, אבל גדול. ובחללית השנייה הוסיפו מהנדסים וטכנאים, ואנשי מדע התבוססה. עשו טעות. חללית שלישית, שאלו פסיכולוג. הוא אמר, אני אשלח את האדם שלי. החללית חזרה. אמרו לו, מי זה האדם שלך? הוא אמר, זה אדם עם הומור. על ידי הומור, אין מתח. כשיש מתח, עושים טעויות, זה הומור. אין מתח. אליהו הנביא, אחד פגש אליהו הנביא בשוק, אמר, מי פה יש לו עולם הבא? אלה שניים. מה אתם? אין שבדיחי.
אנחנו מספרים בדיחות. רואים אדם עצוב, מספרים לו בדיחות. או זוג מסוכסך, שני אנשים, בדיחות. כותב רבינו יונה בספר, כנראה שערי תשובה. כל קהילה צריכה להחזיק במשכורת אדם שמספר בדיחות. כדי להרגיע את האנשים. טוב, עד כאן מילתא דבדיחותא קדישא.